שלום ובוקר טוב לכולכם. אני דינה נבות. ראיתי הרבה פרצופים מוכרים, פנים מוכרות בחוץ ובאולם, אבל גם הרבה לא. אז לטובת מי שלא מכיר אותי או מי שלא יודע, אני נמצאת בתחום הזה, בפרסום ובשיווק, קצת יותר מכמה דקות. I've been here around, ואני מאוד רוצה לשתף אתכם באינסייט שיש לי מהתקופה הקצרה הזאת שעסקתי בתחום. אנחנו כולנו, אנשי שיווק ופרסום, רוצים להיות שותפים ולעשות את הדבר הגדול הבא. להביא את הדבר הגדול הבא, ליצור אותו, לטלטל את השוק, לעשות פריצות דרך, ליצור מותגים חדשים וחזקים. אבל מדברים איתנו על אמונה, על השראה, על חזון, ואני רוצה לדבר איתכם על דבר אחר. אני רוצה לדבר איתכם על סיכונים. כי כשאנחנו עושים, בדקות הקצרות שיש לי, כי יש לי 7 דקות, אני רוצה לדבר איתכם מה מקומו של הסיכון בעבודה שאנחנו עושים. כי הרי בכל עבודה, בכל פעולה שאנחנו עושים, מקמפיין שאנחנו משיקים, ועד מוצר חדש שאנחנו מוצאים לשוק, אנחנו מסתכנים, אנחנו מסכנים משאבים כספיים, אנחנו מסכנים אולי אפילו את שמנו, את המוניטין של החברה. ואולי, חשבתי על זה כשכתבתי את ההרצאה, משהו אצלנו נעשה יותר מתרגש ומתלהב מעולם הדיגיטל, כי שם יש לנו תחושה שיש לנו פחות, שאנחנו לוקחים פחות סיכונים. הכל מדיד, הכל ספור, הכל נמצא בתוך אקסלים. אם אנחנו לא מקבלים את מה שביקשנו, אנחנו לא משלמים. אתם יודעים, בתפקיד הנוכחי אני מנהלת סמנכ"ל השיווק של בנק מזרחי טפחות, ולמדתי ונחשפתי לעולם הסיכונים ולעולם ניהול הסיכונים. ככה זה בבנקאות. בנקאות עוסקת בניהול סיכונים. בנקאות מחויבת לניהול סיכונים, לשמור על יציבות, תופסים אותה כשמרנית, כי היא צריכה לגדר, להפריש, לדווח ולייצר קריות ומרווחי ביטחון מול כל הסיכונים, סיכוני נזילות, סיכוני אשראי וכולי. אבל בשיווק זה לא כך. בשיווק הדרך היחידה לעשות שיווק מצליח זה לקחת סיכון. זאת הזווית שאני רוצה לדבר איתכם. נכון, אמונה זה חשוב, השראה זה חשוב, יצירתיות ופריצת דרך בוודאי. אבל בסוף, כשאנחנו מגיעים לעשות את זה, פתאום הסיכון הופך להיות העננה שעוצרת אותנו ולא מאפשרת לנו לזוז. אבל בשביל מה בעצם הגענו לתחום הזה, לתחום השיווק? מה הביא אותנו לכאן? אם לא היכולת לעשות דברים אחרת ולעשות דברים שונים. אם נלך על בטוח, אין סיכוי שנביא את הדבר הגדול הבא. הדרך הבטוחה לעולם עבור מנהל שיווק ועבור המותגים שלהם היא לקחת סיכונים. מי שרוצה ללכת בדרך בטוחה, הוא חייב לקחת סיכונים. הסיכון והתעוזה הם הגנים המרכזיים ב-DNA של המקצוע. אני שומעת בזמן האחרון הרבה מאוד ביקורת על עולם השיווק, על מנהלי השיווק, על משרדי הפרסום. אומרים לי, כבר לא נעשים דברים גדולים כמו שנעשו בעבר. כבר הדברים הגדולים כבר שייכים להיסטוריה. המנהלי שיווק של היום, הזכיר את זה גם אייל בתחילת דבריו, הם מנהלי שיווק טובים. אולי אפילו הקשים ביותר אומרים, הם פקידים, הם מפחדים לשנות. וכשמתקיפים אותי באמירות האלה ואומרים לי, תנסי להיזכר מה קרה כאן לאחרונה, מה נעשה כאן, האמת גם אני מתקשה לזכור או לציין מהלכים גדולים. אז הטיפוסים שהם חובבי נוסטלגיה או מתרפקים על העבר, אומרים, הדברים הגדולים נעשו פעם. הפרגמטיסטים אומרים, הדברים הגדולים שנעשו כאן בזמן האחרון, פה בארץ,
נעשו בגזרת המחיר. ותשימו לב, זה נכון. כלומר, אם אנחנו חושבים לרגע אחד, הדברים הגדולים, המותגים הגדולים שעשו שינוי כלשהו לאחרונה, טלטלו את השוק ועשו דבר גדול פה בשוק, בשוק של השיווק. אני בטוחה שעכשיו, אם עובר לכם משהו בראש, אז אתם חושבים על גולן טלקום, על קופיקס, אולי על רמי לוי. משותף לכולם שהם פועלים בגזרת המחיר. נכון, כולנו ניתחנו את המחאה הציבורית, ונכון, כולנו מכירים את המחיר והמחיר שהפך להיות ערך, והצרכנים שהפכו להיות נבונים ומדברים ומתייעצים ביניהם. אבל אם תסתכלו על המהלכים הגדולים האלה והשמות שהזכרתי, קופיקס, הזכרתי את רמי לוי ואת גולן טלקום, הם כולם בעלים של המותג, הם מובילים מהלכים שעונים על חוקי היסוד של השיווק, אלה שלמדנו בבית הספר לשיווק. הם רצו להביא בידול, הם רצו להביא בולטות, הם רצו להביא העדפה, והם הביאו את זה דרך מימוש חוקי היסוד של השיווק. כי הם הבינו שאם הם לא הסתכנו, אז הם לא ייצרו בידול למותג. כי אם אנחנו רוצים להשיג בידול, אנחנו צריכים ללכת בדרך שעוד לא הלכו בה. אם אנחנו נפעל כמו שהקטגוריה פועלת, לא נעשה שום דבר. כבר הייתה תקופה ארוכה כזאת בעולם התקשורת, אם אתם זוכרים, לפני המהפכה הגדולה של הסלולר, שכמובן קיבלה תמיכה מהממסד, אבל עוד לפני כן, היה כאן טריופול מנומנם, שאולי דיבר על בידול, אבל הדיבורים על בידול היו אולי בחדרי הישיבות של החברות האלה. ישבו אורנג', סלקום ופלאפון מנומנמים, ובעיני הצרכן לא היה שום בידול ביניהם. אנחנו מדברים הרבה מאוד על חדשנות. אנחנו נורא אוהבים חדשנות כמנהלי שיווק. זה אבסורד. אנחנו עושים סדנאות, סיורי מוחות, רוצים לצאת מהקופסה, להביא חדשנות. ימים של דיונים שלמים, אבל באמת, מה נעשה כאן בחדשנות במוצרים? אני לא מדברת על יציאה בטעם חדש של יוגורט. אני מדברת על מוצר חדש, כזה שמטלטל את השוק. כזה שרמת אי-הוודאות שבו מרגישה מסוכנת וגורמת למנהל השיווק לרעוד. אני בטוחה שניר שטרן עכשיו, מנכ"ל סלקום, שהשינה שלו לא הייתה ממש שקטה בתקופה האחרונה, לפני ההשקה של סלקום טיווי. אולי זה המוצר היחיד שבתקופה האחרונה ראינו שהוא מוצר חדש שעשה שינוי מהותי בתוך השוק, או שיעשה שינוי מהותי בתוך השוק. אבל האבסורד הוא שאנחנו רוצים צמיחה, אז אנחנו רוצים להביא קטגוריות חדשות, אנחנו רוצים לפנות לקהלים חדשים, ואנחנו עושים אקסלים כדי להבטיח שהתוכניות העסקיות שלנו תהיינה מושלמות, שה-ROI יענה על ציפיות הארגון. אנחנו יוצאים במהלך, אנחנו צריכים להבין, אפשר למלא טבלויות אקסל ואפשר למלא ולהעשיר את ה-ROI, אבל בציפייה לצמיחה עסקית שבאה מעולם חדש, מקטגוריה חדשה, מהמצאה חדשה, ממוצר שמטלטל את השוק, האקסל הזה עדיין לא נכתב. זה חלק מהתלונות או מהביקורת שאני שומעת על מנהלי השיווק של היום, שהם אנשי אנליזה, שהם הפכו להיות אנליסטים, במקום להתחבר לאינסייט צרכני ולעולם אחר שמוכן לקחת סיכונים. ומי לוקח סיכונים בזמן האחרון? על מי אנחנו שומעים לוקחים סיכונים בזמן האחרון? על סטארט-אפיסטים, על צעירים, שאולי מרגישים שאין להם מה לאבד, שאין כאן סיכון. ולקוחות האקסל האלה מבקשים כמה שפחות סיכונים. אז הם רוצים להשאיר את דוחות האקסל או את התוכניות העסקיות, ואז הם אומרים, אני אפנה לכולם
כמה שיותר קהל, כמה שיותר, כמה שיותר קהלים, כמה שיותר מגזרים. אז אנחנו עושים בדיקות, ואנחנו הולכים לבדוק קונספטים חדשים בקבוצות מיקוד. ואנחנו חוזרים ואנחנו אומרים, הצרכן, הנבדקים לא אהבו את זה. הם אהבו או לא אהבו? זאת השאלה שאנחנו צריכים לשאול. אני לא בטוחה. הרי אם אנחנו רוצים לבלוט, לטלטל, לשנות את השוק, אנחנו לא יכולים להגיש לצרכן את מה שהוא מכיר. ואנחנו כבר יודעים, אנחנו אוהבים את מה שאנחנו מכירים. והשאלה האמיתית צריכה להיות, מה הסיכוי שיואבו את מה שאנחנו עושים בעתיד? לא כרגע, לא בפרסט שוט. אנחנו צריכים להאמין ולהעז ולהסתכן שלא יאהבו אותנו, ואולי בעתיד יאהבו יותר אחרי שיכירו. מותגים גדולים בעולם הם אלה שקראו תיגר ולקחו סיכון. אלה המותגים שבסופו של דבר מאחורי המותג עומד הסיפור הגדול שלהם. הם זוכים להתאפס כמותג הירואי. אנחנו מכירים את זה, הרי אנחנו מנתחים עשרות ניתוחי אירוע ואיננו קלות. מדברים על סטיב ג'ובס, שבעצם ביקש מעצמו, מהחברה ומהציבור, לחשוב אחרת כשמדובר במחשבים. ריצ'רד ברנסון, שבכל קטגוריה שהוא נכנס אליה, הוא תקף וקרא תיגר על אותה קטגוריה. ואפילו כאן אצלנו, רמי לוי, שנתפס כמו רובין הוד, לוחם מול הרעים והגדולים. מה הציבור זוכר? הציבור בהתחלה, אם אתם זוכרים, בכניסה של רמי לוי, הרימו גבות. לא הבינו מה זו ההזיה הזו, וחשבו שזה יהיה מתאים רק לפריפריה. זה לא יתפוס. כך שמעו וכך אמרו. והוא נלחם, והיום מאחורי הסיפור, יש סיפור הירואי של גיבור שלוחם שלוקח מהרעים ומעביר לטובים. הצרכנים אוהבים את הסיפורים הגדולים האלה, את הסיפורים של המותגים שהם צ'אלנג'ר, שהם קוראי תיגר על הקטגוריה ומביאים דברים אחרים. לא אם מתחרה מביא עוד אפליקציה, אנחנו נביא עוד אפליקציה. אלא אם מתחרה הולך בדרך מסוימת, אני אחרוש דרך אחרת ושונה לחלוטין. והשאלה היא גם, הסיכון אולי האחרון, אבל ממש לא חביב, איזה סיכון אישי כל אחד ואחת מכם מוכנים לקחת כשאתם יוצאים במהלך שהוא שונה, שלא בטוח שיאהבו אותו בהתחלה, שלא בטוח שיקבלו אותו מיד כשהוא יוצא, שירימו גבות ולא יבינו. איך אנחנו יכולים גם לצאת במהלך שאנחנו רוצים הרי לרצות גם את תוך הארגון וגם את הקהל והצרכנים וגם להסתכן ולהביא דבר חדש. והדבר אולי הכי מפחיד זה כשאתה כמנהל שיווק מביא משהו אחר לגמרי, מביא את זה להנהלה, מביא את זה למנכ״ל שלך, ההנהלה מרימה גבות, פוערת פה, לא מבינים במה מדובר, והמנכ״ל אומר, תשמעי, זה נשמע לי קצת הזוי, אני לא חושב שזה יצליח, אבל את יודעת מה? אם את חושבת, לכי על זה, אני איתך. זה הכי מפחיד, זה הכי מלחיץ, אבל אם אנחנו מחויבים לסיכון הזה ומחויבים לעצמנו ומוכנים לקחת את אותו סיכון אישי, לשים את הראש מתחת לגיליוטינה, כי אנחנו מאמינים באותו שוני, באותה אחרות שאנחנו רוצים להביא, אז יש סיכוי שאנחנו נביא את מה שיהיה הדבר הגדול הבא, את מה שיטלטל את השוק. כי אנחנו צריכים לזכור, מה שיש בארגונים הגדולים עכשיו, זה לא מה שהביא את הארגונים הגדולים האלה לשם. כל הארגונים האלה נולדו כשהם לקחו גם סיכונים עסקיים, גם סיכונים כספיים, גם סיכונים ניהוליים והרבה מאוד סיכונים שיווקיים. אחרת,
הם לא היו קמים, אחרת הם לא היו גדלים, אחרת הם לא היו נכנסים לקטגוריות אחרות. גם, הזכרתי בתחילת דבריי, גם את קופיקס, גם את גולן טלקום, גם את, את רמי לוי, קרולינה למפקה, לא חסרים מותגים עכשיו בארץ שעושים שינוי, אבל הם כולם מותגים בתחילת דרכם. אלה המותגים שמעיזים לעשות משהו אחר. ואותם ארגונים שצמחו ושמנו, התנמנמו, ופתאום הפכו להיות לא נוטלי סיכונים, בתוך המסילה הם עוברים מתחת לטבלאות האקסל. אז אם נדמה לכם שההמלצה שלי היא לקחת סיכונים, אז אתם טועים. אני חושבת שלקחת סיכון לאנשי שיווק ולאנשי פרסום היא האפשרות היחידה. אין לנו אפשרות אחרת. זה ה-DNA של המקצוע שלנו. בגלל זה אני פה לפחות, כדי לעשות דברים אחרת, כדי לגעת בצרכן, כדי לגעת בקהלים גדולים עם אמירה אחרת, עם נגיעה אחרת ממה שעושים המתחרים. ואם אתם גם חולמים וגם מעיזים ומוכנים לקחת סיכונים, תקשיבו למה שאומרים לכם, תקשיבו לאזהרות, לאותם ביקורות שיגידו לכם, ניסו את זה וזה לא הלך, קבוצת מיקוד אמרו, זה לא עבר, תחשבו טוב ותיקחו סיכון ותעשו את זה. ואני מציעה שתעשו את זה בשמחה, הרבה שמחה. תודה רבה.